בוקר טוב לכולם, בוקר, עוד בוקר מורכב בשגרת הלחימה. יחד עם זאת אנחנו ממשיכים, אז אני שמחה לפתוח את המפגש השני בסדרה שלנו. היום אנחנו ממוקדים במייקרוסופט. תכף יהיו איתנו יובל מזור, שהוא מומחה גלובלי לטכנולוגיות מחקר במייקרוסופט, מכיר עבודה עם חוקרים, ודוקטור יעקב קובי ממן, שמתמחה באי יציבות גנומית וסרטן, והם יספרו ויתנו דוגמאות לעומק, כמו שביקשתם, איך אפשר להשתמש בכלים האלה מחר. למי שפה זה המפגש הראשון שלו, אז מיד כש... אוקיי. אז אני אגיד שתי מילים על מחבא. מחבא, אני סימונה אולשטיין, אני מנהלת פרויקטים טכנולוגיים במחבא, ואני מארגנת את המפגשים האלה, שנותנים גם שירותים של טכנולוגיות מחקר לכם, החוקרים. אנחנו במחבא עוסקים גם בעולמות של תקשורת, תשתיות תקשורת והמוסדות, גם בטכנולוגיות ולמידה אצל מיטל, רכש כללי לטובת המוסדות, לתת יתרון לגודל, ונושא של רכש של כתבי עת. אז במסגרת הפעילות שלנו, אחרי שתראו את כל הדברים האלה, אז אפשר דרך האתר של מחבא, שמתי פה קישור, גם לרכוש את השירותים האלה ולהשתמש בהם בהנחות שארגנו, שנעשו דרך מחבא עבור המוסדות. אז זה ככה ממש ממש בקצרה, ועכשיו אני מעבירה את הבמה למומחים שלנו, אז יובל, הבמה שלך. יובל, אתה במיוט. טוב, אז תודה סימונה, אני רק אשתף פה רגע את הפאורפוינט, ואנחנו נוכל להתחיל לרוץ. סימונה, רק אם אני יכול בבקשה להוסיף, אנחנו פה מבחינת האג'נדה עד 11:30, אבל אנחנו נשאר גם חצי שעה בסוף לשאלות, ככה שמי שיש לו שאלות, אז הוא יכול להישאר אחרי, ואנחנו הצוות נשאר ונענה. אוקיי, רק מוודא שכולם רואים את המצגת? רואים. אוקיי, אתם רואים. אז בוקר טוב לכולם, תודה שהצטרפתם אלינו הבוקר. שמי יובל, אני ארכיטקט AI במייקרוסופט, יחד איתי יש לנו צוות של אנשים מצוינים ממייקרוסופט, שזה שקד, בני ושרון, וגם את נתניאל מחברת סלע, שהם שותפים מובילים שלנו. מה שאני רוצה לדבר איתכם עליו היום, זה בעצם קצת על OpenAI ואיזה סוג של דברים אנחנו יכולים לעשות איתו. אז נדבר בעצם, נעשה איזושהי מקדמה, הקדמה די בסיסית לנושא של Generative AI, בעיקר כדי לוודא שכולנו נמצאים באותו מקום ומבינים ומדברים את אותה שפה. דבר קצת על מה קורה מאחורי הקלעים, זאת אומרת איזה ערך מוסף אנחנו יכולים לקבל ב-OpenAI שנמצא על אג'ור, איזה סוג של מודלים יש לנו שם, והחלק הכי מעניין, בעצם נראה כמה דוגמאות, נראה כמה דברים בפועל, ונבין איך זה רלוונטי לחוקרים, ומה אתם יכולים לעשות עם זה. אז חשוב באמת לציין שיש לנו צ'אט, והחברים הנחמדים בעצם מנטרים את הצ'אט, ואתם מוזמנים לשאול שם שאלות, כעיקרון נשאל, נענה לשאלות בסוף, אבל אם שקד ושרון יחליטו שיש איזשהו משהו שהוא קריטי, אז אין להם שום בעיה לעצור אותי. בסדר, יופי. אז אנחנו good to go. אז קצת היסטוריה לגבי מה זה Generative AI. אז פה אתם רואים איזושהי היסטוריה מאוד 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 מקוצרת של מה שקרה בעולמות של בינה מלאכותית. החל משנות ה-50, שבעצם בינה מלאכותית היה מין איזשהו ריסרצ' סביב
משחקים, סביב היכולת בעצם לבוא ולדמות איזושהי התנהגות אינטליגנטית עבור איזושהי הגדרה של התנהגות אינטליגנטית, בעצם התקופות של טיורינג ושל מרווין מינסקי. בעצם החל ב-97 אנחנו מתחילים לראות יישומים של למידת מכונה, של machine learning. אמנם האלגוריתמים כאלה היו קיימים הרבה לפני, אבל שם בעצם כוח המחשוב והיכולות המחשוביות והיכולות לאסוף דאטה התחילו להתקדם, והתחלנו ממש לראות את את היישומים. פריצת הדרך המהותית המרכזית שהביאה אותנו עד היום קרתה בשנת 2012, שבעצם בתחרות ImageNet, אלכס קרישבסקי מאוניברסיטת טורונטו הצליח בפעם הראשונה להשתמש ב-GPU וברשת נוירונים כדי לזכות בתחרות של זיהוי תמונות, ובעצם העלה את ה-State of the Art בצורה מאוד מאוד משמעותית. ואנחנו נמצאים בסך הכל 9 שנים אחר כך, כשג'נרטיב AI בעצם התחיל לצאת לעולם, שהמטרה פה היא שאנחנו בעצם מזינים את הבינה המלאכותית, את ה-AI, באיזשהו קונטנט, והבינה המלאכותית מוציאה קונטנט חדש. וככה אנחנו יכולים לייצר תמונות חדשות ומסמכים חדשים, ולתת הוראות ל-AI לבצע פעולות, ודברים פשוט מתחילים לזוז בקצב מטורף. ואנחנו בסך הכל שנתיים וחצי, 3 שנים, אחרי שהדבר הזה יצא בפעם הראשונה לעולם, והקצב עולה כאן בצורה מאוד מאוד משמעותית. אז בואו נתחיל לדבר על OpenAI. אז מה זה OpenAI? OpenAI נכון להיום הוא מודל ה-Generative AI הכי מתקדם בעולם. למה הכוונה בהכי מתקדם בעולם? זאת אומרת, יש לו את הכי הרבה פרמטרים. אנחנו יכולים לחשוב על פרמטרים כמעין סוג של תאי מוח או תאי זיכרון, אבל ככה סתם לסבר לכם את האוזן, OpenAI ומודל GPT-4, אנחנו מדברים על סדר גודל של 2 טריליון פרמטרים. זאת אומרת, 2 כפול 10 בחזקת 12 תאי מוח או תאי זיכרון. משמעות היא שבעצם זה יודע הרבה מאוד דברים, יש ל-AI הזה המון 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 ידע עולם, ואנחנו נראה שזה משהו שיכול לעבוד מאוד לטובתנו, ויש לו גם את יכולת להבין הוראות, זאת אומרת, לסכם מסמכים או לייצר עבורנו מסמכים חדשים, או תמונות חדשות, ובעצם להיות מין סוג של סייעת וירטואלית, משהו שיכול לקצר לנו את העבודה. אנחנו במייקרוסופט מציעים את OpenAI כשירות, שנקרא Azure OpenAI, החל מנובמבר 2023, כאשר במסגרת השירות הזה אנחנו מציעים מספר יכולות. אנחנו מציעים בעצם מודלי שפה, שיכול להיות שנתקלתם בהם, זה משפחת ה-GPT, ואנחנו תכף נפרט על מה המשמעות של כל אחד מהמספרים והאותיות פה. יש לנו את GPT 4 Turbo with Vision, שזה מה שנקרא... אפשר רק מיוט בבקשה? ומה הבעיה? לא יודע, לא תדעי. קישור, שלחו, לא? לא בזום, בבתים. בבתים, כן. תודה. יש לנו את GPT 4 Turbo with Vision, שזה מודל שהוא מולטימודלי, כלומר יודע לקבל כאינפוט גם שפה, אבל גם תמונות, ואנחנו יכולים קצת לדבר על היישומים. יש לנו מודלים שאנחנו יכולים לעשות להם fine-tuning, כלומר אנחנו יכולים לקחת אותם ולאמן אותם עם איזשהו סוג של דאטה נוסף, בעצם דאטה שייעודי לתחום שלנו, שהוא לא בהכרח ידע עולם שקיים כבר ב-OpenAI, יש לנו את דלי לתמונות, ויש לנו את וויספר לנושאים של תיעתוק ותרגום. וכל הטוב הזה, בעצם אנחנו מנגישים לכם תחת איזושהי פלטפורמה שנקראת Azure AI Studio, אנחנו נראה את Azure AI Studio קצת בהמשך. אז... כשאנחנו מדברים בעצם על OpenAI, אנחנו מדברים על תשתית.
מדברים על איזושהי יכולת שהיא ככה מאוד low level. יכולת מאוד חזקה, אבל עדיין איזשהו שירות שיושב ככה בתחתית של איזשהו סטאק טכנולוגי. למעשה, מייקרוסופט עכשיו מתחילה לקדם את המושגים של קו-פיילוט. אז יכול להיות שנתקלתם בקו-פיילוט, ויש לנו לא מעט קו-פיילוטים שכבר נמצאים בחוץ. אז אחד מהם זה למשל המייקרוסופט 365 קו-פיילוט, שזה בעצם כמו סייעת דיגיטלית שעובדת בתוך אופיס. למשל, סכם לי את המייל הזה של השלושה עמודים לתוך פסקה אחת, או תכתוב מייל שמתבסס על הפעילות שלי ביום האחרון, תכתוב מייל שמסכם את המייל האחר שקיבלתי, ועכשיו תמען אותו לכל חברי קבוצת המחקר שלי, וכהנה וכהנה. יש לנו את ה-Copilot ב-Dynamics, Dynamics היא פלטפורמת מחירה, אז פלטפורמת CRM, אני פחות אתעכב עליה כרגע. יש לנו את ה-Copilot בפאוור פלטפורם. אז מי שלא מכיר, פאוור פלטפורם היא סביבה שמיועדת בעצם לאפליקציות נתונים. ובמקום עכשיו לבוא וממש לכתוב דברים בקוד בעצמנו, אנחנו יכולים לתאר איזושהי סוג של אפליקציה, ולקבל חלק גדול ממנה, אם לא את כולה, כתובה כבר עבורנו מראש, ואת זה עושה ה-Copilot בפאוור פלטפורם. יש לנו גם קו-פיילוטים לסקיוריטי, בעצם היכולת לנהל איזשהו מערך הבטחה, יש לנו קו-פיילוט שנמצא בווינדוס עצמו, ומשהו מאוד מאוד נחמד, ואני מקווה שיהיה לנו קצת זמן היום להציג, שזה ה-GitHub קו-פיילוט. כלומר, היכולת שלנו בעצם לתאר קוד בשפה טבעית, ולקבל מה-Copilot קוד כתוב. זאת אומרת, אם אנחנו לא מרגישים בנוח בקוד, או אם אנחנו לא רוצים לבזבז זמן על כתיבה של קוד שהוא חלק מהמחקר שלנו, אבל לא חלק מהותי, אנחנו יכולים להשתמש ב-GitHub Copilot. כאמור, מקווה שנוכל לראות דוגמה של זה בהמשך. בסדר. אז כאמור, כמו שדיברתי קודם, הקו-פיילוט הם בעצם איזושהי שכבה שיושבת מעל האז'ור AI. אז עזבו פה את כל הדברים הסגולים, הם קצת פחות מעניינים. מה שבעיקר מעניין אותנו זה העובדה שה-AI יושב פה בתחתית, כאן נמצא Azure OpenAI Service, והקו-פיילוטים הם בעצם אפליקציות שרוכבות מעל היכולת הזאת של שירות ה-AI, כאשר כאמור מאוד קל לכתוב אותם, ואנחנו אפילו נראה היום לפחות כלי אחד שמאפשר לנו לכתוב סוג כזה של קו-פיילוט. בסדר. אז בואו נדבר קצת על Azure OpenAI. אני מתאר לעצמי שכולכם, או רובכם המכריע, מכירים את OpenAI הקלאסי, את OpenAI שמגיע, את ChatGPT שמגיע מ-OpenAI. אז בואו נבין קצת למה אנחנו רוצים להשתמש ב-Azure OpenAI. אז הדבר המרכזי הוא שכשאתם משתמשים ב-Azure OpenAI ולא ב-ChatGPT, מה שאתם מקבלים זה איזושהי אחריות ממייקרוסופט על הפרטיות המוחלטת של הדאטה שלכם, גם האינפוטים, גם האוטפוטים. כל דבר שאתם מזינים, גם אינפוטים, גם אוטפוטים, לא זמינים ללקוחות אחרים בשום צורה שהיא. כלומר, עשיתם עכשיו איזשהו מחקר שהוא פורץ דרך, עשיתם איזשהו מחקר שעכשיו צריך להיכנס לכנס כלשהו, הדאטה שלכם מוגן בצורה מוחלטת, עם כל הסקיוריטי שמייקרוסופט יכולה להציע. הדאטה הזה לא זמין ל-OpenAI עצמו. אוקיי, ולמה אנחנו, למה זה חשוב? כי הדאטה הזה, אתם יכולים אולי לחשוש שמשתמשים בו כדי לאמן את המודל הלאה, כדי בעצם לאמן את המודלים הבאים של OpenAI, והתשובה היא לא, זה לא קורה. אנחנו במייקרוסופט מתחייבים בפניכם שהדאטה שלכם לא משמש אותנו בשום צורה שהיא לאמן אף מודל אחר, אף שירות אחר, אנחנו לא משתמשים בו לשפר או לעשות איתו
שום דבר. הדבר הזה הוא סופר חשוב, אוקיי? כי אם אתם רוצים עכשיו להשתמש בדאטה רגיש, אם אתם רוצים דאטה פרטי, דאטה של המחקר שלכם, שפוטנציאלית ישנה את העולם, יש לכם בעצם את האחריות של זאת, מאיתנו. וכל מודל שאתם בוחרים לעשות לו פיינטיונינג, כל מודל שאתם לוקחים ובוחרים עכשיו ללמד אותו את העולם שלכם, אם זה גנומיקה, אם זה כלכלה, אם זה כל דבר אחר, זמין אך ורק לשימושכם. כלומר, מודל שאימנתם על הנתונים שלכם, זמין אך ורק לכם, אף אחד אחר, לא במייקרוסופט ולא מחוץ למייקרוסופט, לא יכול להשתמש בו. הדבר הזה הוא סופר סופר חשוב, וזה איזשהו משהו שאפשר להסתמך עליו. באופן די דומה, חשוב לציין שאנחנו כחברה, שאנחנו כמייקרוסופט, לוקחים את התפקיד שלנו באחריות על עולמות AI בצורה מאוד מאוד חשובה. אז בצורה מאוד משמעותית, סליחה. אז יובל, אתם רואים פה בעצם, כן. יובל, רק בגלל שאמרת את הדבר החשוב הזה שכולם מודעים, לא בטוח מודעים אליו, אפשר, רציתי להוסיף שחשוב לרכוש את המוצר הארגוני, לא את המוצר ללקוח הקצה. זה כאילו ניואנס שהוא כדאי שאנשים יכירו אותו. סליחה. כן, נכון, אנחנו מדברים על Azure OpenAI, ולא על OpenAI שמגיע, לא על ChatGPT Pro, או דברים שמגיעים ישירות מ-OpenAI. אנחנו מדברים על השירות שזמין ב-Azure. כן, הערה חשובה. אוקיי, אז אני לא אלאה אתכם... סליחה שאני קוטעת אותך, כשאתם מדברים על ארגונים, אתם מדברים על ארגונים אקדמיים, מוסדות אקדמיים, כמו למשל מכללות ואוניברסיטאות? אנחנו מדברים על כל ארגון, באשר הוא. כן, אוקיי. תודה. אוקיי, אני לא אלאה אתכם יותר מדי בכל הפרטים של Responsible AI Principles, אבל כמו שאתם רואים, אנחנו לוקחים את האחריות שלנו בצורה די משמעותית, ויש לנו בעצם כלים שהתפקיד שלהם זה לזהות כל מיני תכנים שהם לא נאותים, אם זה אלימות, אם זה self-harm, אם זה עוד כל מיני דברים, ואני בעצם ממליץ לכם לקרוא מה בדיוק זה אומר, כאמור אנחנו לא ניכנס לזה כרגע בהרצאה ראשונית. אוקיי, שלב הבא בואו נדבר קצת על המודלים השונים שהזכרנו קודם. אז אני מתאר לעצמי שכולכם ראיתם בעצם את כל השמות האלה, GPT 4, GPT 3, מספרים, אותיות וכך הלאה. אז בואו קצת נעשה סדר. אז כשאנחנו מדברים על מספרים, GPT 4 או GPT 3.5, אנחנו יכולים לחשוב עליהם במידה רבה כאיזשהו מספר גרסה. זאת אומרת, GPT 3.5 זה איזושהי גרסה של מוצר בשם GPT, GPT 4 היא גרסה יותר מתקדמת שלו. באופן די דומה יש לנו גם את גרסאות הטורבו. כאשר גרסאות הטורבו זה לקחת את המוצר בגרסה הספציפית ולגרום לו לרוץ יותר מהר, זאת אומרת שהזמן עד שאתם מקבלים תשובה ברגע שהזנתם איזשהו אינפוט הוא יותר קצר, ארכיטקטורות שהן קצת שונות, בדרך כלל גרסאות הטורבו הן קצת יותר משופרות ונותנות תוצאות עם ידע עולם שהוא קצת יותר עדכני. אז זה לגבי GPT 4, GPT 3.5, אנחנו נראה בהמשך שיש לנו גם גרסאות שונות של GPT עבור מספר מסוים שגודל האינפוט שלהם הוא שונה. זאת אומרת, יש מודלים שמאפשרים עד 8K אינפוט, יש מודלים שמאפשרים עד 32K אינפוט, יש מודלים שמאפשרים 128K אינפוט, ואתם בעצם יכולים לבחור מה מתאים לכם, וכמובן המחירים בהתאם. אז אלה מודלי השפה, ואלה הדברים שרוב הלקוחות שלנו משתמשים בהם ב-GPT, וזה גם מה שנראה קצת בהמשך, מודלים של שפה גנרטיביים. יש לנו את דלי, דלי הוא מודל של תמונות,
שבעצם יודע לחולל מתוך פרומט, מתוך איזשהו טקסט, יודע לחולל תמונה. עוד סט של שירותים שאנחנו מאפשרים על כל אחד מהמודלים האלה, לא משנה איזה, זה בעצם היכולת לפרוס את זה על נתונים שלכם. כלומר, תעבוד עכשיו עם GPT-4 על המסמכים שלי. PTUs נזכיר רק בקצרה, זה בעצם איזושהי יכולת לקבל throughput, לקבל ביצועים שהם מובטחים, כלומר, אתם לא תלויים בעומס של לקוחות אחרים שמשתמשים בשירות, אלא יש לכם איזשהו סט של יכולות שהם רק שלכם, ואנחנו יכולים להתחייב על ביצועים, ו-functions and plugins, היכולת לשלב לתוך הפלטפורמה כל מיני פונקציות נוספות. אז הזכרנו את GPT-4, ו-GPT-4 נכון להיום זה המודל שהוא הכי מתקדם. ומה הוא יודע לעשות? אז הוא יודע בעצם לחולל מסמכים מורכבים. ממש עכשיו תחשבו על סקר ספרות או הצעת מחקר. אנחנו יכולים בעצם לתת איזושהי סוג של הוראה, אנחנו יכולים לתת דוגמה של לצורך העניין, ככה נראית הצעת מחקר, תחולל לי בבקשה משהו שבו אנחנו מחליפים את הנושא בנושא אחר. אנחנו יכולים בעצם לתת הוראות, okay? של, לא יודע, לא עולה לי איזושהי דוגמה חכמה כרגע בראש, אבל תוודא שהדבר הזה לא מכיל יותר מ-1,000 מילים, או 2,000 מילים, או כל מיני דברים כאלה. ואנחנו יכולים לעבוד ולתפעל את GPT-4 בפחות או יותר כל שפה, בעולם. זאת אומרת, אנחנו יכולים לתת את ההוראות באנגלית ולקבל טקסט בעברית, טקסט באינפוט בערבית ולקבל אאוטפוט בסינית, וכל שילוב פחות או יותר שאתם יכולים לחשוב עליו. אז הזכרנו את דלי, ומה שיפה בדלי זה באמת שהתמונות האלה שאתם רואים פה, כולם, כולל כולן, הן תמונות שמחוללות על ידי AI. זאת אומרת, נתנו איזשהו פרומט, נתנו טקסט, ודלי יודע על פי הדבר הזה לחולל תמונות. משהו מאוד נחמד, הזכרנו אותו קודם, שזה GPT-4 Turbo with Vision. אז GPT-4 אמרנו, הוא מודל שפה, הוא בעצם מקבל איזשהו סוג של input בשפה, ומחזיר לנו שפה כ-output. אז כשאנחנו מדברים על GPT-4 Turbo with Vision, מה שאנחנו עושים, אנחנו למעשה יכולים לקחת גם איזשהו טקסט, גם תמונה, ולקבל החוצה איזשהו טקסט. סליחה. תחשבו למשל, שיש לכם עכשיו איזשהו מודל שאומן על, לא יודע, תהליכים של יצירת קריסטלים. אתם עכשיו בעצם לוקחים איזשהו צילום של ניסוי שעשיתם במעבדה, ונותנים אותו ל-GPT, ואומרים, תאר לי בבקשה איזה סוג של קריסטלים אני רואה כאן. ואחרי ש-GPT למעשה למד, או לימדנו אותו, איזה סוגים של קריסטלים קיימים, אנחנו נקבל תיאור מ-GPT שאומר, אני רואה קריסטלים מסוג ככה וככה וככה. סתם לסבר לכם את האוזן, ככה מקרה פרטי, לא מזמן לצערי הייתה לי תאונה, ובעצם הכנסתי תמונות של הרכב, ו-GPT ייצר לי ממש מכתב לחברת הביטוח, שבו הוא מתאר בצורה די מדויקת את מה רואים בתמונה, את איזה נזקים התבצעו לי לרכב. אז יישומים פחות מחקריים, אבל עדיין יישומים מאוד מאוד פרקטיים. בסדר, הזכרנו את וויספר, וויספר מודל התיעתוק ומודל התרגום שלנו, וכולל בעצם 57 שפות, כולל אגב עברית. כך שאם עכשיו אתם רוצים בעצם ממש להכתיב למחשב, לתרגם מסמכים שבעצם, לתרגם אודיו, אז וויספר זה השירות הרלוונטי. הזכרנו את זה קודם, ש-Azure AI Studio זה המקום שבו אתם יכולים בעצם לשלב את כל הדברים האלה.
שבו אתם בוחרים את המודלים, מאמנים מודלים חדשים, ובונים תהליכים שמבוססים על המודל. אז בואו נראה את זה בקצרה, איך נראה Azure AI Studio, וקצת נדבר על מה ניתן לעשות. אז זה AI Studio. כאשר מה שאתם רואים זה שיש לי פה שני פרויקטים. אוקיי? ספציפית כרגע זה לא פרויקטים שיש בהם יותר מדי, אבל המשמעות של פרויקט זה שאני יכול עכשיו לשלב צוות שלם, ואז יש לנו צוות שלם שיכול לעבוד על איזשהו קופיילוט, או צוות שלם שיכול עכשיו להשתמש במודל מסוים שהוא רק שלנו. אז מה שאנחנו יכולים לשלב לתוך המודלים האלה, זה את כל היכולות של OpenAI, אתם יכולים לראות את זה פה, ואז כמו שהזכרנו קודם, יש לנו את ChatGPT, את GPT-4, סליחה, עם input של 32K, ואת GPT-3.5 Turbo, ומודלים נוספים. יש לנו גם את היכולת להשתמש בעצם בהרבה מודלים שהם open sourcing, לדוגמה, למה 2 שיצא ממטה, מה שהיה פייסבוק, ואת כל הדברים האלה אנחנו יכולים לשלב עם העולם המאוד מאוד עשיר של יכולות AI שקיימות כבר בתוך Azure, למשל שירותים של speech, למשל speech to text, text to speech, הזכרנו תרגום, זיהוי דובר, יש לנו vision, vision למשל היכולת להריץ OCR, כלומר זיהוי של טקסט ולתרגם מסמכים מודפסים או סריקות של מסמכים ישירות לתוך טקסט, ונדבר על זה קצת בהמשך. וכמובן מה שאנחנו מדברים עליו, כל מה שקשור בשפה. אז נניח ועכשיו מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה לקחת נניח את למה, שהוא מודל אופן סורסי, ובעצם לחיצה פה, תכניס אותי לעמוד של למה, ואני יכול לפרוס אותו בעצם בשתי צורות, אוקיי? פחות מעניין כרגע, רק נסביר שאני יכול לעשות עכשיו משהו כזה. אני יכול לכתוב פה איזשהו משהו, tell me a joke about geneticists. Geneticists. כתבתי את זה נכון? לא בטוח. שמחתי. עם, סליחה עם כל הגנטיקאים, אין לי שום בעיה עם גנטיקאים. סליחה. Tell me a joke about geneticists, ונלחץ פה. ואנחנו יכולים להתווכח על האם הבדיחה מצחיקה או לא, אבל זה איזשהו סוג של מודל שבעצם כרגע רץ בענן. יש לנו כמובן את היכולת לבוא ולעשות לדבר הזה איזשהו פיינטיונינג, כלומר אנחנו יכולים לגשת כאן לטאב של בילד, ואני אלחץ פה על פיינטיונינג, ומעשה פה תהיה לי את היכולת לבחור את אחת מגרסאות הלמה של 7 מיליארד, 70 מיליארד או 13 מיליארד פרמטרים, ולהתחיל להריץ תהליך של פיינטיונינג, כלומר לאמן את המודל על זה, על דאטה שהוא דאטה ייעודי שלכם, למשל תחום המחקר שלכם, ככל שיהיה. בסדר, אז אם נחזור לפאורפוינט, אז בואו נדבר בעצם, אחרי שראינו קצת את היכולות הבסיסיות, בואו נדבר קצת על איך הדבר הזה מתחבר למעשה לדאטה שלכם. אז פה באמצע יש לנו את OpenAI, את Azure OpenAI, חשוב לציין, ובצד ימין יש לנו את המקורות של הדאטה. אז דאטה יכול לבוא מכל מקום, הוא יכול לבוא מתוך קבצי טקסט, הוא יכול לבוא מתוך איזשהו דאטאבייס. דמיינו לעצמכם שיש לכם דאטאבייס SQL או אחר, שיש בו את כל תוצאות הניסויים שלכם בחמש שנים האחרונות, ואתם עכשיו רוצים לראות איזשהו סוג של מגמה.
אנחנו יכולים, ואנחנו עוד מעט נראה את זה, בעצם לכתוב איזושהי חתיכת קוד, והקוד הזה ישלוף את הדאטה, כל זה ייכנס בעצם ל-OpenAI, ואנחנו ניתן שאלות על הדאטה הזה בשפה חופשית. באופן די דומה, אנחנו יכולים להתחבר לכל מיני דאטאבייסים חיצוניים. תחשבו על איזשהו דאטאבייס בתחום העיסוק שלכם. שוב, הדבר הראשון שעולה לי לראש זה נגיד דאטאבייסים של גנומים, ואנחנו יכולים בעצם לבצע שליפה, להביא את הדאטה הזה פה לתוך OpenAI, ולבצע שליפה בשפה חופשית. עכשיו, באמצעות היכולת של קופיילוט, אנחנו ממש יכולים לכתוב אפליקציה שתעשה את זה. כלומר, אני כותב לתוך אפליקציה איזושהי שאילתה, איזושהי שאלה בשפה חופשית, ומה שהאפליקציה עושה זה מבצעת את השליפה הזאת מתוך המסמכים, ואת השאלה בשפה חופשית, ונותנת לי את התשובה ישירות. אם נשלב לפה באמת את היכולת הזאת של מה שנקרא Document Intelligence, שזה מנוע OCR, מנוע הקריאה של הטקסטים, אז אנחנו יכולים בעצם לקחת טקסטים, תחשבו למשל על מאמרים מלפני 30 שנה, לפני שהיה לנו PDFים ולפני שהיה לנו איזשהו דברים, טקסט, שהיינו יכולים להתמודד איתו בצורה דיגיטלית, אנחנו יכולים לבצע תרגום של התמונה לתוך טקסט, וכל הדבר הזה נכנס ל-OpenAI, אנחנו יכולים לסכם אותו, אנחנו יכולים לייצר סקרי ספרות, כולל דברים שהגיעו הרבה לפני שיכולנו לסרוק, הרבה לפני שבעצם היה לנו גרסאות דיגיטליות של המסמך. ובעצם זה משהו שנראה ככה. אז שוב, לא נעלה אתכם עם כל הפרטים הקטנים, אבל פה יש לנו איזשהו תהליך שיכול לקבל מסמכים, בין אם זה מסמכים סרוקים ובין אם זה מסמכים דיגיטליים. אנחנו מעבירים אותם דרך השירות הזה שנקרא Document Intelligence, שהוא זה שיודע לחלץ את הטקסט מתוך הסריקה, כאשר פה גם שווה לציין שהוא יודע להתמודד עם טבלאות, ויודע להתמודד בעצם עם כל מיני מבנים ארגוניים. אנחנו את כל הדבר הזה מכניסים לשירות שנקרא Cognitive Search, או היום זה כבר נקרא AI Search, שמאפשר לנו לעשות לא רק חיפוש לפי מילות מפתח, אלא לעשות חיפוש לפי בעצם תוכן סמנטי. כלומר, אם אנחנו נחפש חתולים, אנחנו נקבל גם נמרים. כי נמרים וחתולים זה דברים דומים. כמובן שאנחנו יכולים במקרה הזה עוד פעם לדבר על זה שאימנו מודלים כדי להכיר את הטקסטים ואת המונחים המדויקים של העולם שלכם. כל הדבר הזה עכשיו בהתאם לחיפוש הסמנטי נכנס ל-OpenAI, ואנחנו מדברים איתו דרך איזושהי אפליקציה, כאשר פה הזכרנו את Power BI, וחלק מהפאוור פלטפורם, כמו שאמרנו קודם, יש לנו קופיילוט שמאפשר בנייה של Power BI אפליקיישן בצורה פשוטה. אוקיי, אז בואו קצת נפסיק לדבר, וקצת נראה דוגמאות אמיתיות. רק אם אפשר לשים במיוט, אני אודה לכם. פנטסטי. אז הנה, יש לנו פה את הצ'אט פלייגראונד. אז במסגרת OpenAI, אחד הדברים שאנחנו מקבלים, זה את הפלייגראונד. כאן אני יכול להתנסות עם ה... אפשר בבקשה, מיוט? עשיתי מיוטול, רק תוריד את עצמך מהמיוט, ואנחנו נמשיך. יובל. אחלה, תודה. בסדר, אז פה הצ'אט פלייגראונד זה המקום הראשון שבו אנחנו מתחילים עם OpenAI. ברגע שהתקנתם את השירות של OpenAI באז'ור, אתם מקבלים את הפלייגראונד, והפלייגראונד זה מקום להתנסות. כלומר, לפני שאתם מתחילים לכתוב את האפליקציה שלכם, זה המקום שבו אתם יכולים למעשה לבדוק מה עובד, איזה סוג של תגובות אתם מקבלים, ובואו נראה איזושהי דוגמה. אז הדבר הראשון שאני עושה, זה אני בעצם מורה ל-OpenAI איך להתנהג.
במקרה הזה, you are a helpful academic assistant who reads papers and answers questions about them. אני נותן בעצם ל-OpenAI, אני אומר לו איזה תפקיד הוא משחק, וכאן אני נותן איזשהם הוראות גנריות, איזשהם הוראות כלליות שאני רוצה שיקויבו. במקרה הזה, answer each question based only on the text and do not make up new information. כלומר, אתה עכשיו תקבל איזשהו מסמך ותענה לי על שאלות רק על סמך המסמך. זאת אומרת, פה אני בפירוש אומר ל-OpenAI, לא מעניין אותי ידע העולם שלך. אוקיי, אז בואו ניקח, הכנתי מראש פה איזשהו טקסט, ואנחנו שמים אותו, אם זה הסיסטם פרומפט, אם זה ההוראות הגנריות למערכת, פה זה כבר השיח שאני מנהל עם OpenAI. אז, here is some text from a paper, summarize it in no more than three sentences. דיברנו בעצם על העובדה שאני יכול לתת גם הוראות, הוראות עם נואנסים כאלה ואחרים. We introduce Phi-1, a new large language model for code, ככה וככה וככה. Okay, זה לא כל המסמך, זה בערך שליש מהמאמר. ושימו לב שבעצם צרחתי מתוך המודל שלי, מודל שלי זה 32K, אז צרחתי 3,000 ומשהו טוקנים, 3,000 ומשהו יחידות אינפוט. בואו נריץ את זה. ואגב, רק לסבר לכם את העין ואת האוזן של עד כמה הדבר הזה ארוך. ואכן, קיבלנו. The paper presents a new large language model for code called Phi-1, spited significantly some spite, ובעצם קיבלתי איזשהו סיכום של המאמר. עכשיו למשל אני יכול לשאול שאלות. זה מאמר שמדבר על אימון של LLM, מאמר שיצא ממייקרוסופט ריסרצ'. How long did it take to train the model? ועכשיו אני מסוגל ממש לנהל שיחה. אתה העלית את המסמך או עשית copy-paste לטקסט? עשיתי copy-paste לטקסט, למרות שכמו שאמרתי קודם, יש לי את היכולת גם לקחת את המסמך סרוק או לא סרוק, ולהעלות אותו בצורה אוטומטית. אני תכף אגיע לאיזושהי דוגמה, שבה אני גם עושה איזשהו מריץ משהו, כדי לקבל מסמך. תודה. How many איזה פורמטים הוא יודע לעלות? לקרוא? רק רגע, how many GPUs were required for the training? הנה, ו-trained on 8A100 GPUs, ו-assuming an A100 GPU costs $5,000. How expensive was the training? Okay, ופה, אכן, נאמר לי, אני לא יודע. בסדר, אפשר עכשיו קצת לשחק עם זה, נכון? גם זה, אם יש לי 8A100 וכל אחד עולה $5,000, אני יכול לעשות את החישוב בעצמי. בסדר, אז זה לא עובד בצורה מושלמת. לגבי פורמטים, כרגע מה שעשיתי זה פשוט העליתי את הטקסט ישירות, זאת אומרת, ממש הלכתי למסמך PDF, עשיתי copy-paste. מה שיותר מעניין, זה אחר כך, זה הדוגמה שנראית תכף, שבה אני יכול להריץ בעצם איזשהו קוד שמחלץ דאטה ממקור כלשהו. ואז כל עוד אני נותן ל-OpenAI את הטקסט בפורמט טקסטואלי, כי אני נותן טקסט, הוא יכול להתמודד איתו. מה שיותר מעניין זה איך בעצם אני מביא את הטקסט הזה. ואת זה עכשיו אנחנו נראה.
האם יש פה עוד איזשהו משהו מעניין שאנחנו יכולים לראות? לא, אני חושב שדי דיברנו על הכל. בעצם אתם רואים שאני יכול עכשיו גם כן לקחת את המודל הזה ולעשות איתו כל מיני דברים, וכהנה וכהנה. בעצם זה אזור הפיתוח שלי. ברגע שאני מרוצה מהתוצאות, אני מרוצה מהפרומפט הזה, מרוצה בעצם מההוראות האלה שנתתי, זה נותן לי תוצאות שהן טובות, אני יכול עכשיו לקחת את זה ולהפוך את זה לאפליקציה. אז הדוגמה הבאה שלנו, בעצם תהיה, אם עכשיו עשינו talking to a paper, עכשיו אנחנו נראה asking questions on a database. זאת אומרת, זה המצב שבו אני לא לוקח ומעתיק טקסט בצורה ידנית, אלא אני משתמש באיזשהו קוד, באיזשהו כלי חיצוני, כדי בעצם לדבר עם מקור מידע חיצוני, ולהביא את הדאטה לתוך AI, לתוך OpenAI. אז בואו נחזור לכאן, ואני אראה לכם למעשה אתר, שנייה רק נזיז את זה, קצת מפריע, לא נורא. אוקיי, אז האתר הזה נקרא אתנולוג. בעוונותיי, אני, את הרקע האקדמי שלי הוא בבלשנות, ונניח ומה שאני רוצה לעשות, זה עכשיו לתחקר את האתר הזה. אני רוצה לתת קוד של שפה, למשל HEB, שזה עברית, ואני רוצה באיזושהי צורה אוטומטית לשלוף את כל התוכן שנמצא בעמוד הזה, ולשאול על זה שאלות. אז בואו נראה איך אני עושה את זה. אז זה טול שנקרא Prompt Flow, וזה הטול שמאפשר לי עכשיו לשלב גם יכולות של LLM וגם יכולות של קוד. אתם רואים, יש לי פה גם משבצות של, גם כאילו כלים של LLM, גם כלים של פייתון. אז במקרה המסוים הזה, בואו קודם כל באמת נכניס לפה איזשהו קוד של שפה, HEB, כמו שראינו באתנולוג, ונריץ את הפלואו. ומה שאתם רואים זה שהאינפוטס זורמים לתוך המשבצת הזאת של Get Language Data, שזה קוד פייתוני, וזה אחר כך יזרום לתוך Ask Question, שזה בעצם משהו שהוא prompt של LLM, וסיימנו בהצלחה. בואו נראה את האוטפוטס. והאוטפוטס שלי, The language is Hebrew and it is spoken in Israel. עכשיו, מאיפה הגיע הדבר הזה? הדבר הזה הגיע, כי בעצם השאלה שלי הייתה ככה: What is the name of the language and in what countries is it spoken? אתם רואים שיש פה גם את הסימון המיוחד הזה שנקרא קונטקסט. קונטקסט אומר, תיקח איזשהו משהו מבחוץ, תשים אותו פה, לצורך העניין, כמו שהזנתי איזשהו טקסט בדוגמה הקודמת, תשים אותו פה, ועכשיו על הטקסט הזה תשאל שאלה. אז בואו ניקח איזושהי שפה אחרת, למשל KHC, נעשה פה save, ונעשה run. אז עכשיו מה קורה? המשבצת הזאת ניגשת באמצעות הקוד פייתון הזה, שאני לא אלאה אתכם בו, ניגשת לאתנולוג, מבצעת את הניתוח של העמוד. האוטפוט של זה נראה ככה: Summary, Tukang B.C. North is a stable indigenous language of Indonesia, etc, etc, etc. בעצם הדבר הזה הגיע באמצעות קוד חיצוני. כתבתי קוד שתחקר איזשהו דאטאבייס והפך את זה לטקסט. ואז מה שקורה, הטקסט הזה נכנס פה למשבצת הבאה, נכנס, רק שנייה, נכנס למעשה לפה, לקונטקסט,
עכשיו, על הטקסט הזה אני שואל את השאלה, What is the name of the language and in what countries is it spoken? והתשובה שלנו, כפי שראינו, זה לא היה הדבר הנכון. מה נכנס לפה? נכנס לפה לדעתי הקוד הלא תקין. דקה נבדוק את זה. נכנס הקוד של אנגלית במקום מה שרציתי שייכנס. בואו נראה מה יצא עכשיו. אוקיי, הנה, עכשיו טוקנג בסינוף, סבבה, זה תחקר בעצם את העמוד, וייצר לי בעצם את כל האוטפוט, נראה לכם רק את העמוד, זאת אומרת, אם נכתוב פה KHC, אז הנה, אכן, טוקנג בסינוף, שפה שמדברים באינדונזיה, אז הוא לקח את כל העמוד הזה, הפך אותו לאיזשהו טקסט, ועכשיו אנחנו נוודא שהאוטפוט של Get Language Data, זה האינפוט של המשפצת הזו, אנחנו נריץ את זה פעם נוספת. ובשלב הזה, הנה, the name of the language is Tukang Besi Nof, it is spoken in Indonesia. כלומר, ניגשתי לאיזשהו דאטאבייס חיצוני, עשיתי איזשהו עיבוד כדי לקבל את הטקסט, הכנסתי את הטקסט בצורה ממוכנת לתוך OpenAI, ושאלתי שאלה בשפה חופשית. ואם שמתם לב, זה היה לנו גם פה למטה, existing content. כך שעכשיו אני יכול למעשה לחזור לפה ולשאול what materials are available for this language. שזה בעצם אומר איזה סוג של תכנים. ואם נריץ את זה פעם נוספת, אז הטול הזה מאפשר לי, זה אחד הטולים שמאפשרים לי ממש לבנות פלואים שלמים. תביא את הדאטה מפה, תעשה עליו איזשהו עיבוד, תהפוך אותו לטקסט, ואת הטקסט הזה תכניס ל-OpenAI, ואני יכול עכשיו לשאול שאלות על הטקסט הזה. והתשובה, since Tukang Besi is not known to be taught in schools, there may be limited materials available, native speakers or community members will be, טוב, בסדר, ופה זה פשוט חתך, כי יש לי כאן, רק, ביקשתי רק 50 טוקנים באוטפוט, רק 50 תווים. ואתם שמים לב שבמקרה הזה הוא גם משתמש באיזשהו ידע עולם שיש לו. על טוקנג בסין. למה? כי לא אמרתי אחרת. כלומר, יש פה איזושהי עבודה שצריכה לעשות. אבל מי ששאל קודם לגבי פורמטים, אז אם יש לי את היכולת לקבל, לאבד את הפורמט הזה בצורה כלשהי, למשל לקרוא מ-PDF, למשל לעשות OCR, למשל איזשהו דאטה, איזשהו API, שאני יכול לפנות אליו, ולקבל את הנתונים שאני רוצה להכין אותם בצורה של טקסט, אני יכול בעצם להכניס אותם לתוך פרומט של OpenAI, ולבצע איזושהי שאילתה. אז, okay. אז אלה היו הדמויים שלנו,
ולפני שנעבור לשאלות, אני רואה שיש לנו באמת 5 דקות. שקד, אתה רוצה להראות את את הדמו של ה-GitHub Copilot? אני אראה, אני רק, יובל, אם אתה יכול דקה להתייחס, כי היו הרבה שאלות על ה-API. כמובן. כמובן, שלא צורכים את זה רק דרך הסטודיו, אלא אפשר לצרוך את זה גם כ-API, והוא זמין, ואפשר מן סתם להשתמש בו. כן, אז כמובן שכל מה שהראיתי לכם, זה בעצם, זה רק הסביבות פיתוח. אפשר מכל דבר כזה לייצר אפליקציה, ואולי אפילו, אני כן אעשה share, פעם נוספת, ונסתכל, זה אולי לא היה ברור כשהראיתי את זה פה, אבל אפילו בפרומפט פלואו, יש לי את הכפתור הזה של deploy. כלומר, ברגע שאני מרוצה מהפלואו הזה, מהתהליך הזה, והתהליך הזה יכול להיות גם הרבה יותר מורכב, כן? זה לא חייב להיות רק שני חלקים, אז לחיצה על deploy, והדבר הזה הופך להיות אפליקציה שאתם יכולים לצרוך מדרך API, ואז השמיים הם הגבול, תצרכו את זה מהטלפון, תצרכו את זה מה-PC, וכאילו, זה אפליקציה לכל דבר ועניין. שאלו על הקטע הקוד שנמצא בפייתון ב-Get Language Data, שהצגת, האם הוא משהו שאתה כתבת, או שנוצר out of the box מהכלי? אז זה ספציפית, זה משהו שאני כתבתי, אבל זה מתחבר היטב, כי עכשיו שקד יכול לראות, שקד יראה איך, אם אני לא רוצה, אני לא חייב לכתוב אותו. בדיוק. אז אני עושה שייר למסך שלי. אני ממש ב5 דקות, ואז אנחנו נעבור לחלק הבא, אבל אני, כל שלום לכולם, אני שקד. מומחה פתרונות ענן במייקרוסופט, עובד הרבה עם האקדמיה ובכלל עם המגזר הציבורי. מה שאני הולך להראות זה איזשהו דמו ממש קצר על אחד הקופיילוטים שנקרא GitHub Copilot. כשאנחנו אומרים קופיילוט, אז קודם כל זה אימבדד בתוך המוצר, אנחנו מדברים על איזשהו תוסף שנמצא בתוך ה-IDE, בתוך סביבת הפיתוח, ראיתי חבר'ה עובדים עם VS Code או כל מיני IDEs כאלה ואחרים. אז אחד זה embedded, ושתיים זה כמו שאנחנו במייקרוסופט אוהבים לקרוא לזה קופיילוט, טייס משנה או פר פרוגרמר בהיבט של למעשה עוד מפתח וירטואלי שיושב לידך ומסייע לך לעשות פעולות שהן יחסית פשוטות, עושה לך ריוויו על יכול לעשות לך ריוויו על הקוד, להוסיף הערות, לתאר לך קוד מסוים, ואני אראה, יש לי ממש כמה דקות, אז אני אראה לזה דוגמה, ממש באיזשהו בריף, אז יש לנו פה, זאת סביבת ה-VS Code שלי, יש פה קוד פייתון שלמעשה, הוא כותב, מייצר פונקציה למספר, האם הוא מספר ראשוני, אני יכול, הוא ישר בא ובצורה הכי פשוטה שלו משלים לי את הקוד, הוא מציע לי פה איזושהי פונקציה, אני יכול לבקש ממנו שיציע לי יותר מאופציה אחת, עוד פעם זו פונקציה מאוד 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 פשוטה, אז אני במקרה הזה אבחר באופציה הראשונה, ואז למעשה הוא בא ומשלים לי את הקוד. אני יכול לכתוב לו גם פונקציות שהן אולי טיפה function at returns the Bitcoin price in US dollars, ואז למעשה הוא יודע לבוא ולהשלים לי את זה. Get Bitcoin price, ואז למעשה הוא מייצר לי את הפונקציה. זה בתצורה הכי פשוטה של לבוא ולסייע לי. אני יכול ללכת לקטע קוד שאני לא מכיר. אני לא יודע אם יש פה מומחי regular expressions בקהל. יש פה עוד חלון שהוא חלון נחמד, ה-GitHub Copilot chat. ואני יכול למעשה
לבחור ולשאול את הקוד ולבחור what is regular expression do, ואז למעשה הוא יבוא והוא ייתן לי תשובה בקצרה שאלה regular expressions שאחד validate אחד לאימייל, אחד למובייל ואחד לפסוורד, ולמעשה זה מה שהוא עושה את הוולידציה, והוא בא ולמעשה מסביר לי את מה שאני עושה. הנה, זה בדיוק מה שהוא תיאר לי כאן. עוד פיצ'ר נחמד, הפונקציה הזאת עושה וולידציה, האם הטקסט שאני מכניס הוא regular expression, אני יכול לכתוב אחד הפעולות בעברי, כן, אני כבר לא מפתח למחייתי, אבל בעברי הייתי צריך לבוא ולכתוב גם פונקציות שמבצעות יוניט טסטים, ואני יכול, הוא מציע לי פה כמה בדיקות שאני יכול לבוא ולעשות ליוניט טסט שלי, ואז אני אחכה שהוא יסיים. כתב לי פה כמה טסט קייסז, ואז עושה לי run the test, ומה שנקרא, אני יכול בלחיצת כפתור לבוא ולשתול אותו בפנים, אני יכול לבקש ממנו make suggest clear variables, ומעשה יציע לי פה במקום e-regex ו-m-regex, אז הוא יוציא לי email-regex, ואני יכול גם לבקש ממנו להוסיף לי הערות ולתקן. אני רואה שנגמר לי פשוט הזמן, אני באמת יכול לשבת על זה הרבה יותר זמן ולהראות לכם כל מיני משחקים שאני עושה את זה, עושה עם זה, כמובן למי שיש שאלות, אבל אז זה מוזמן אחר כך להישאר ולשאול. אבל זו אחת הדוגמאות לקופיילוט, איך אנחנו לוקחים את כל המודלים האלה שיובל עכשיו הציג, את המודלים הרלוונטיים, שבמקרה הזה זה קודקס, ואנחנו, מה שנקרא, או מייקרוסופט שמה אותו אמבדינג בתוך המוצרים שלה. אז אני הראיתי גיטאב, זה יכול להיות בתוך ה-365 באפליקציית האופיס, זה יכול להיות בתוך בינג צ'אט, שהוא כבר, אני מניח שהוא זמין לחלקכם. אז זה ככה היה כדי להמחיש את הקופיילוט וגיטאב קופיילוט בפרט. זהו, בני, אני חושב שנעבור אליך. רק אם תרשה לי לסכם בשתי מילים. כן, סליחה, בבקשה, אבל, סליחה. אוקיי, אז רק ככה כמה מילים לסיכום. אז דבר נוסף שחשוב בעצם להבין לגבי אג'ור באופן כללי, זה העובדה שאג'ור היא פלטפורמה מלאה. זאת אומרת, דיברנו עכשיו בעיקר על OpenAI ועל היכולות של OpenAI, והראיתי לכם את ממש את הבסיס של איך עכשיו אפשר למשל לייצר סקר ספרות אוטומטי, לידי זה שאנחנו ניגש למספר מסמכי PDF, נשלוף מכל אחד מהם את הטקסט ונבקש סיכום, אבל יש לנו בעצם יכולת לתת לכם עוד הרבה שירותים אחרים. אז אם זה שירותי, אם זה סטורג', בעצם שטח יחסון לטראבייטים ופטאבייטים של דאטה, אם זה קומפיוט, מכונות עם מגוון סוגים של מעבדים, כמות של זיכרון, GPU'ים, יכולות רשת, קלאסטרים של ביג דאטה ו-HPC, כולל כל מיני מערכות שהן מערכות פייל סיסטם מבוזרות, תחשבו סף, לסטר וכל החברים האלה, ג'וב סקג'לרים, HPC סקג'לרים כמו סלארם שאנחנו יכולים להרים און דימנד, וכמובן שכל הדבר הזה, אתם יכולים לשלם אך ורק על הדברים שצרכתם, ולא על מכונה שיושבת ולא עושה שום דבר, ויש עוד המון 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 שירותים, בפרט כשעכשיו תחשבו על אפליקציה שאתם רוצים שתשתלב עם AI. אנחנו נשמח בעצם לנהל את השיחה הזאת איתכם, וכאמור אנחנו נשאר בהמשך לשאלות. אז תודה רבה. אני סיימתי את חלקי, ובני, on to you.
אחלה, היי. אז החלק הבא, אני וקובי נדבר קצת ונשמע בעצם קצת יום בחיי על המסע של קובי עם טכנולוגיית אג'ור והעבודה משותפת ביחד עם מייקרוסופט. אני חושב שזה רלוונטי ונוגע לכל אחד פה מאיתנו שמתעניין, שמתנסה, שחושב. נתחיל באיזושהי היכרות קצרה. אז קודם כל נעים מאוד, אני בני עטיה, אני עובד עם מגזר החינוך, האקדמיה בפרט, ובעצם אני פה כדי לתת את המענה המייקרוסופטי לכל הצרכים שלכם, עובד בלעדי עם מגזר החינוך, אני באמריקה של ארכיטקטורות ותשתיות ענן, וקובי. היי, שלום, אני קובי, קובי ממן, אני חוקר בפקולטה לרפואה של אוניברסיטת בר אילן, היא נמצאת בצפת, אני חוקר, המחקר של המעבדה שלי עוסק ביציבות גנומית בסרטן, ויותר ספציפי אנחנו חוקרים תהליכים שמאתגרים את היציבות הגנומית בשלבים מוקדמים של התפתחות הסרטן. זה בגדול. אחלה, אז תודה קובי, האמת שאתה נוגע פה בנקודה אצלי, אמא שלי נפטרה מסרטן, אז אני מאוד מעריך את המחקר שאתם עושים, ואתה ועוד רבים בתחום, זה תמיד נוגע לי בנקודה אחרת. אז תודה, ברמה אישית, ואיך התחלת בעצם? בעצם התחלת להריץ את המחקר שלך בפקולטה. אז הצטרפתי לפקולטה לפני 4 שנים בערך. חזרתי מתקופה ארוכה בארצות הברית, שבה הייתי בייל, ב-NIH, בפוסט דוקטורט. כן, זה נושא שתמיד עניין אותי. אתה הזכרת את אמא שלך, גם אבא שלי נפטר לפני כ5 שנים. מסרטן, זה נושא שתעניינתי בו עוד לפני כן, אבל זה משהו שבאמת נפטר מסרטן קיבה, בעקבות המחלה שלו התעניינתי ספציפית יותר ויותר בסוג של הסרטן הספציפי הזה, בעיקר בהקשר של תחום המחקר שלי, הנקודת מבט שלי על הסרטן, וזה אחד הפרויקטים המובילים במעבדה שלי כיום, אבל באופן כללי זה משהו שהתעניינתי בו מאוד, גם בגנומיקה וגם בתחום הסרטן בכלל. אז איך התחלת להריץ בצד הטכנולוגי בעצם, בפקולטה, את המחקר שלך? אז בהכשרתי אני ביולוג חישובי, כן, לאט לאט התחלתי גם להיכנס קצת למעבדה, אז יש לי איזשהו רקע משולב, כן, של ביולוג ניסוי וביולוג חישובי. הצד החישובי של העבודה המחקרית שלי הוא כולל עבודה עם ספריות DNA, שאם אנחנו מדברים בראייה חישובית, אז זה בעצם קבצי טקסט מאוד גדולים, מאוד כבדים, שמגיעים ממכונת הריצוף של מכונה שיודעת לרצף DNA, והם מייצגים בעצם רצפים של DNA שמגיעים ממקומות שונים בגנום. כן, למשל, במקרה שלי, רצפים שמייצגים אזורים בגנום שנשברים, כן, בתנאים מסוימים, אנחנו רוצים לדעת מאיפה הם הגיעו, כן, אז המטרה הראשונה היא בעצם למפות אותם לתוך הגנום, אם זה הגנום האנושי או העכברי, זה תלוי איזה מודל אנחנו משתמשים במעבדה בפרויקט הספציפי המסוים הזה, ובשלב הבא אנחנו רוצים לאפיין אותם בצורה יותר עמוקה, כדי להבין מה התבנית של המיפוי של הרצפים האלה, מה היא מספרת לנו. כן? אז אותו מכונה ריצופית, אותו מנגנונים, אותו מודל שאתה מריץ, הוא בעצם רץ מקומית בפקולטה, באותו רגע? הריצוף עצמו של ה-DNA, הוא רץ, יש איזו מכונה שבעצם יודעת לרצף, לקחת חומר ביולוגי ולהוציא ממנו קבצים, כן, מאוד גדולים של טקסט. האנליזה של זה מתבצעת, אז בעצם כשהגעתי לפקולטה, מה שעשיתי זה בעצם השתמשתי בכלים או בשרת מקומי שהיה בפקולטה, שנתן לנו את השירות הזה,
והסתמכתי עליו, כן, זה היה שרת מקומי שנתן לי, באמת, עד לפני כשנה, זה מה שעשיתי כדי לעשות עבודה חישובית, והייתי משתמש כמעט בודד, אז השרת עבד כמו שצריך, אז זה בעצם נתן לי את כל את כל הצרכים שלי. למה בעצם היה מעבר אז זהו, אז בעצם מאז עברו 4 שנים, כן, ומאז קרו בעצם 3 דברים. קודם כל, השרת שהוא אמרתי שהוא שרת פיזי, הוא הזדקן, הוא גם קודם הוא לא היה צעיר לגמרי, אבל הוא הזדקן עוד יותר, והתחילו להיות יותר ויותר בעיות, פעם במכונה עצמה, פעם בתשתית של הגיבוי, כל דבר כזה לוקח זמן לתקן, ואנחנו אקדמיה, זאת אומרת, אין לנו, אנחנו לא מוכוונים לעבודה על שרתים, אנחנו גם פקולטה מבודדת, אז בכלל כוח האדם היה יחסית מוגבל, אז בעצם יכולתי למצוא את עצמי בתקופה ארוכה עם חוסר יכולת לעשות אנליזות וכו', ובמקביל גם עוד ועוד חברי פקולטה השתמשו, התחילו להשתמש בשירותים האלה, אז הכל נהיה הרבה יותר צפוף, הייתי צריך לחכות לעבודות, וגם נפח העבודה שלי, והצורך של גם באחסון, הם שניהם גדלו בצורה לא ליניארית. מה זאת אומרת נפח העבודה גדל? מה, המחקר התפתח? המחקר התפתח, יש יותר סטודנטים, יש לנו יותר דאטה שאנחנו רוצים. הפרויקטים נכנסו לאיזושהי פאזה שהיא יותר, שצריך לייצר עוד ועוד דאטה, וכן, בסופו של דבר, זה מצריך יכולת חישובית גבוהה וגם יחסון. איפה כל היחסון הזה? שמרתם בעצם את היחסון החדש שהתווסף לכם? אז לפני בעצם שהצטרפתי לאז'ור, אז שמרנו את זה פה, יש לנו בעצם, אז השרת הוא גם שרת חישובי, גם שרת יחסון, היה לנו 13 טרה היה שהוקצה לכל חוקר, ובשלב מסוים זה פשוט גדל, ועכשיו אנחנו כבר בסדרי גודל אחרים. הבנתי. איך הייתה הדרך שלך לענת בעצם? אז תיארת שהמחקר התחיל לצבור נפח, ובעצם החלטת, מה הייתה נקודת ההחלטה שאתה אומר, אוקיי, אני צריך לבדוק פה מה אני עושה עם התשתית? כן, אז הייתה תקופה באמת שהשרת שלנו פה צבר הרבה בעיות, והייתה תקופה שבאמת יכולנו, 50% מהזמן פשוט לא יכולנו לעבוד, והרגשתי שאני צריך שרת משלי. זאת אומרת, זה גם, אני צריך ש100% מהזמן יהיה לי יכולת לעשות אנליזות גנומיות לי ולסטודנטים שלי, ולכן החלטתי שהגיע הזמן לקבל, בעצם לרכוש שרת משלי. מה גם שהיה לי איזשהו גרנט של ציוד שעמד להסתיים, ואמרתי זה הזמן בעצם לנצל אותו בשביל לרכוש שרת. זאת אומרת שהצלחת להשתמש בגרנט כדי לרכוש ענן? כן, בעצם כן, זה היה איזשהו ויכוח פילוסופי קטן עם הקרן. האם שירותי ענן זה בעצם מכשיר, כן, במעבדה. זה בעצם, אתה יודע, בסוף שירותי ענן זה מחשב של מישהו אחר, כן, אז בעצם אתה רוכש, זה כמו לרכוש שרת פיזי, ובסופו של דבר, כן, הצלחתי לשכנע אותם, אני חושב ש... זהו, היום אני יודע שאתה באז'ור, אז אני אומר שהצלחת להתגבר על זה, אבל... הבנתי שזה היה כבר תהליך יותר חלק. אז איך הייתה העלייה שלך לענן? איך התחלת בעצם להעביר את כל מה שאתה מריץ היום, ואיך אתה בעצם מתעסק עם ענן עכשיו שאתה לא מכיר, וטכנולוגיות שונות? אז תראה, למרות שאני והסטודנטים שלי משתמשים, הייתי אומר, די כבדים בשרת, אני ממש קלולס בכל מה שקשור למאחורי הקלעים של השרת. אין לי מושג, כן? יכול להיות שאני צריך קצת יותר לדעת, אבל אין לי מושג. צורך העניין, אם יש בעיה בסלאום, אז אין לי מושג מה לעשות. אני לא יודע מה אני צריך לעשות בשביל זה.
אז מאוד טוב לי שאני אני לא צריך לשבור את הראש, אני פשוט יוצר קשר עם הבחור של, של, של מייקרוסופט, בזמנו זה היה רואי, עכשיו זה אנשים אחרים, אני מתאר לו את הבעיה, אני אומר לו מה הצרכים שלי גם בהתחלה, מה, מה אני רוצה מהשרת, והוא עושה מה שהוא לא עושה וגורם לזה, גורם לזה לקרות. אני חושב שלמשתמשים כמוני שלא רוצים להתעסק או לא יודעים להתעסק ואין להם, אין להם זמן לכל העיסוקים האלה של מאחורי הקלעים או של כל הברזלים שזה, אז אני חושב שזה מאוד, זה מאוד טוב ומאוד יעיל. היה לך לפני ואחרי כזה, איך המעבר השפיע לך תכלס, מה שנקרא, על המחקר עצמו, הזמן שלו, ההתעסקות איתו, נפחים? כן, אני, תשמע, עכשיו הכל מיידי, זאת אומרת, אני צריך לעשות משהו, אין לי שום הגבלה של, של שום דבר, אני פשוט לוקח, זאת אומרת, הזמן שלוקח לי זה הזמן שלוקח ל... לתוכנות שאני משתמש בהן לעשות את העבודה, לא יותר מזה. אוקיי. אז כן, זה העבודה שלי, היעילות של העבודה גדלה בצורה משמעותית, חד משמעית. שמח לשמוע, אני יכול לספר לך ולחברים פה שאנחנו, דיברת על סלאם, אז אנחנו מרימים מוצר שנקרא Cycle Cloud, שיוצר לנו בעצם קלאסטרים של סלאם ו-HPC בעצם בענן, PBS, ויודע בעצם להרים ולהוריד מכונות לפי הג'ובים ולפי הסקייג'ולינג שלהם, כך שאנחנו לא צריכים להחזיק את המכונות היקרות האלה בענן, רק כשאנחנו רוצים, וגם כשאנחנו רוצים, אנחנו רוצים לוודא שזה קורה בצורה של מיטבית, מבחינת גם עלויות, מעבר להנחות מחבה, אלא שימוש נכון בענן שאנחנו דואגים להגדיר, ואנחנו עושים את זה עבורכם, בעצם החברים בפקולטאות השונות. קובי, יש משהו נוסף שהיית רוצה לספר לנו? או לא, לענות לשאלות של החברים אם יש? כן, אם מישהו רוצה לשאול שאלה, אני אשמח. אני אגיד שבגדול, הדבר העיקרי שאני יכול להגיד זה באמת השירות. זה הפלוס ה... זה הפלוס העיקרי, שההרגשה שאני לא צריך לשבור את הראש על, על, על דברים טכניים, זה באמת, זה מאפשר לי להתמקד במחקר שלי, זה אני חושב היתרון הגדול. אני שוב, זה עולה כסף, כן, אני משלם, אני חושב שזה לי, זה משתלם. מעולה. אז תודה, אנחנו בדיוק בשביל זה אנחנו פה. זה כמו הקופיילוט וכמו כל הטכנולוגיות החדשות בסוף שנכנסות, אנחנו רואים שהמטרה היא לתת לאנשים להתמקד במה שהם עושים ולא להתעסק בטכנולוגיות פחות כמה שניתן. אז בשביל זה אנחנו פה לעזור, אז מאוד שמח לשמוע שזה הפידבק שאתה מרגיש. מעולה. אפרת שואלת בצ'אט אם תוכל לפרט מה עשית עם כלי AI במחקר שלך. אני שוב, אני לא עשיתי, אני קצת... חוזר אחורה בזמן לשנת 2015 עם הכלים שאני משתמש בהם, אז לא השתמשתי עדיין ב-AI, אני מאוד שמח לשמוע על הדברים האלה, כן, כבר יש לי כמה רעיונות שאני יכול לחשוב עליהם, לעשות עם הדאטה שלי, בעיקר הניהול של הדאטה, עם כלים של AI, אבל לא, אני לא משתמש בכלים של AI, אני עושה machine learning, כן, אבל... שום דבר מהיכולות של שהוצגו פה של מייקרוסופט לא נוצלו אצלי במחקר. מההיכרות עם הסביבה שלך, לפחות אני יכול להגיד שכל המידע שלך נמצא כבר בענן, אז לחבר אליו את OpenAI, Azure OpenAI, זה לא תהליך מבחינתך, זה מאוד נגיש. כן, חד משמעית. אוקיי. אוקיי. עוד שאלה פה, זה יותר אליך, בני, מה לגבי טעינה של נתונים, כמות גדולה של נתונים, האם זמן הטעינה יכול להכביד? טעינה איפה? אני אתן דוגמה, כשאנחנו לצורך העניין, אם זה בבית של, בהקשר השיחה למה שראינו מקודם, של Azure OpenAI שנותן לי מענה על נתונים, אז הטעינה של הנתונים היא לא משהו שמתבצע real time בתוך השיחה. בדרך כלל אנחנו עושים גראונדינג לדאטה, זה נקרא בעצם לתת את האמבדינג על הדאטה, איזשהו תהליך טכנולוגי שאנחנו צריכים להנדקס את המידע, ואז אנחנו שואלים את OpenAI מול אותו אינדקס.
ולאו דווקא זה קורה בתוך השיחה בריל טיים, אלא כבר מול האינדקס, מול המידע המאונדקס, ובגלל שהוא שואל שם מול הוקטורים, אז זה הרבה יותר מהיר, כי זה כבר בשפה שלו. אוקיי, אז תהליך המידע והאינדוקס שלו קורה לפני, ולאחר מכן אנחנו מחברים את Azure OpenAI, ומתשאלים מול האינדוקס, אז זה הרבה יותר מהיר. אם אני יכול להתייחס לשאלה ששאלת מקודם, מה עשית עם ה-AI במחקר שלך? אז אנחנו עובדים עם גופי מחקר שהם גם לאו דווקא דרך האוניברסיטאות, לדוגמה ניקח את עולם הבריאות, לקופות חולים יש שיתופי פעולה ומחקר, וכשאני מסתכל על מחקרים וחוקרים שכבר היום עושים שימוש בכלים, אז אחד, עושים בזה שימוש מאוד חזק להכנה של דאטה, אם אנחנו, אני אחזור לדוגמאות מהעולם הרפואי, שאני עכשיו צריך לקחת 800,000 סיכומים רפואיים, ואני צריך לדוג רק את הסיכומים הרפואיים עם הבחנות מסוימות, אז אני יכול לתת ל-OpenAI, לאחד המודלים לרוץ, ולמעשה לעשות לי קלסיפיקציה של קבצים, ולהביא לי רק את אותם קבצים רלוונטיים. זה עוזר לי, או לי כחוקר, לבוא ולעשות חיפוש בתוך מאגר מאוד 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 גדול של מאמרים. אם אני רופא עכשיו, בסדר, ובוא נלך לכיוונים של דוקטורס קופיילוט, שזה לא באמת קופיילוט שמייקרוסופט פיתחה, אלא פשוט OpenAI שיושב על כמות עצומה של מאמרים, ואם אני רופא שמחפש טיפול מסוים או תרופה מסוימת שאני נותן לאישה בהיריון עם סכרת וכואב לה ראש, אז אני צריך למצוא מאמר שהוא מאוד מאוד ספציפי, אז אני יכול לבוא ולתשאל מאגר עצום של מסמכים בטקסט חופשי, ולקבל תשובה. יכול, באמת יש פה כמות עצומה של use cases, גם בני, גם אני עסוקים, אני חושב בשנה האחרונה, בעשרות פרויקטים, עשרות של פרויקטים, של תמלולים, של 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 טיפול, של אם אני עכשיו רופא שמטפל בחולה, אז אני יכול לקחת את השיחה, אני יכול לסכם את השיחה, אני יכול לייצר מתוך השיחה ג'ייסון שכבר בא ושותל את זה בתוך פורמט מובנה. לעולמות הפיתוח, אם יש לי דאטאבייסים גדולים אבל אני לא DBA, אז אני יכול לחבר את אותו דאטאבייס ואני יכול לייצר שאילתות על הדאטאבייס בטקסט חופשי. באמת כמות השימושים שאנחנו רואים ועדיין לומדים, כן, כל חוקר גם שמגיע, פתאום מגיע עם רעיון חדש, ומן הסתם חוקרים זה אנשים שהם פורצי דרך. אנחנו גם לומדים על עצמנו ועל הטכנולוגיה, גם עם דברים שטרם פותחו, כי מדובר בטכנולוגיה שהיא חדשה, אז אנחנו עדיין בלמידה, גם אנחנו כמייקרוסופט של מה שאפשר לעשות עם זה. ואנחנו מאוד נשמח, אגב, אם יש לכם רעיונות או דרכים לבוא ולאתגר אותנו ולאתגר את הטכנולוגיה, זה משהו שאנחנו מאוד מאוד אוהבים. אז אני מקווה שעניתי על מה אפשר לעשות או מה עשית עם ה-AI, אז אלה דוגמאות של דברים שאנחנו כבר עושים אותם היום. טוב, אז לפני שאנחנו עוברים לשאלות, רק להגיד תודה לפני שיורדים ככה עוד אנשים, אז תודה לנתניאל מסלע, שלום נתניאל, תעשה שלום. ביי, מה קורה? סימונה, נתניאל... רגע, יש לי גם כמה מילים להגיד. יש לו בדיוק איזה שקף, איך מתחילים ואיך אפשר לפנות, ועל כל מערך התמיכה שלנו. מעולה, אז בואו ניתן את הבמה לנתניאל לפני שאנחנו מתחילים. תודה. אז שלום לכולם, תודה על ההזדמנות. אני בעצם מרכז את כל הפעילות של ההשכלה הגבוהה בסלע. אנחנו בעצם עובדים בשיתוף פעולה עם מחב"א ומייקרוסופט, בעולמות של מייקרוסופט אג'ור, ופעילויות נוספות בעולמות של מייקרוסופט. ואנחנו כבר די הרבה זמן, אני באופן אישי, כבר למעלה משנתיים מתעסק בעולמות החוקרים האקדמיים. עשיתי איתם מגוון מאוד רחב של פעילויות,
אני רוצה קצת לספר על סלע, סלע חברה של 30 שנה, שכבר מתעסקת בעולמות הענן למעלה מ-10 שנים, עם מייקרוסופט אג'ור, בעצם אנחנו החלוצים, ואנחנו בעצם רצים עם מגוון מאוד רחב של לקוחות, גם בעולמות האקדמיה וגם בעולמות המסחריים השונים. בעצם סלע היא גם מכללה שמכשירה המון אנשים בעולמות הדב-אופס והפיתוח תוכנה. הפעילויות בעצם שעשיתי מול החוקרים האקדמיים, זה בעצם להבין מה הם צריכים, יחד עם אנשי מייקרוסופט ואנשי סלע, ולראות איך אנחנו מתאימים להם את הטכנולוגיה שהכי טובה להם, הכי מתאימה להם וגם הכי זולה להם, גם מבחינת ההנחות שמקבלים ממייקרוסופט וממחבא, וגם מבחינת הערך הטכנולוגי, זאת אומרת רמת הניצולת של אותם משאבים שאנחנו נותנים לאותם חוקרים, בהתאם למה שהם צריכים, ולא בעצם לקחת משהו גדול שלא מתאים לגודל הנעליים. בעצם אנחנו מלווים את החוקרים בכל העולמות של הבנה, deployment, בעצם הטמעה, תחזוקה, פעילויות, תקלות, ובעצם אנחנו עוזרים להם בכל רגע נתון, גם בסלע וגם במייקרוסופט, בשביל לתת לכם את כל האפשרויות שעומדות לרשותנו, ובמתן מענה מהיר וטוב ואיכותי, שייתן לכם את הערך המוסף, שתוכלו לרוץ כמה שיותר מהר ללא תקלות. במשך השנתיים וחצי האחרונות, מה שאני עושה את התפקיד הזה, נתקלנו בהמון אתגרים. אחד האתגרים בעצם היה בעצם איך שימוש בתקציבי מחשוב, עוברים להיות ממומשים בענן, משהו בעצם שהיום אנחנו עושים את זה בקלות, ממש בקלות. דוגמה טובה בעצם זה עבודה עם קובי, שאני התחלתי את הפעילות מולו. ובעצם רקמה אור וגידים, ואנחנו בעצם רצים כבר די הרבה זמן ביחד, ועוד הרבה מאוד חוקרים, עשרות אם לא מאות חוקרים שכבר עובדים איתנו בשנתיים האחרונות. היום אנחנו מבינים טוב יותר, אנחנו יודעים מה צריך, נותנים לתת לכם את הערך המוסף, ובעצם לבוא ולרוץ איתכם לאורך כל הדרך, מההתחלה עד הסוף. מה שאני אעשה, אם יש שאלות כמובן אני אשמח לשמוע, אם אין שאלות אני אשים את הפרטים שלי בצ'אט, תוכלו לפנות אליי בכל שאלה, ואני אעזור לכם בכל רגע נתון. תודה. תודה, נתניאל. אז נתניאל הוא האיש שלכם. שאלות לנתניאל, מישהו רוצה? אם מחר אתם רוצים להתחיל, אז נתניאל הוא הכתובת, נמצאים פה בצ'אט לכולם. עוד תודה אחת לאנשי AI4RI, שגם הם שלחו לכם והפיצו את המידע אודות הכנס, ולכל בני ולשקד שהובילו, ולאורחים שלנו יובל, שהיו פה. אז זהו, הבמה שלכם, אם אתם רוצים לשאול שאלות, זה הזמן. יש פה שאלה, האם בנוסף לעלות שירותי ענן אג'ור, יש גם עלויות לשירות של סלע? נתניאל, אתה רוצה להתייחס? עוד פעם. האם בנוסף לעלות שירותי ענן אג'ור, יש גם עלויות לשירות של סלע? לא, אנחנו כחלק בעצם מהחבילה, אנחנו בעצם נותנים לכם את המענה, מקימים איתכם את התשתית אחרי שעשינו אפיון טכנולוגי וארכיטקטוני, ומלווים אתכם בהטמעה. once שאתם מטמיעים, אתם גם לומדים להשתמש בכלים, ואתם כבר רצים לבד. אתם לא תצטרכו אותנו. אם תהיה תקלה כמובן וכאלה, אז אנחנו פה לכל עניין ושירות, אבל אנחנו מכשירים אתכם בעצם להכיר את הכלים ולהשתמש בהם לבדכם. אם יש שאלה, בעיה, תקלה, אנחנו פה לכל דבר בעניין. זהו, זה זמן למעשה שאנחנו פה. אתם יכולים לעלות מולנו בווידאו, לשאול שאלות, לשאול בצ'אט. אנחנו גם אולי רציתי לספר רגע על התהליך שקד של פתיחת כן. החשבון. בעצם פתיחת חשבון מול מחבא זה לינק שאני שולח לכם. או שאתם ניגשים לאתר של מחבא ומוצאים אותו, שאתם ממלאים מספר פרטים בסיסיים, שאתם מבקשים לפתוח חשבון בענן, מחבא בעצם מבקשים ממכם לפתוח חשבון מולם של הזמנת רכש, של $500 לצורך התחשבנות,
once הוצאתם אתך בזמנת רכש, אתם מקבלים subscription, אתם פונים אליי, ואנחנו בעצם מתאמים את תחילת העבודה. מאוד פשוט, מאוד קל, זה הכל. אפשר שאלה? בוודאי. למי שלא החליט עדיין, אם הוא רוצה לעבוד עם גוגל, או עם אזור, או עם אמזון, $500, אני צריך לעשות אותם 3 פעמים, או שאני יכול $500 בשביל לקבל איזשהו טרייל, לראות מאיזה מהפלטפורמות, כי אני עד היום די הסתבכתי עם הפלטפורמות ענן, עם אזור לא ניסיתי, ניסיתי עם גוגל וניסיתי עם אמזון, ועם שני מסתבכתי, אני צריך $1,500, או שמשיתו $500 באזור ניסת הכל. יש שם באתר אפשרות להתחבר לניסיון, ואז יש שם איזשהו תקציב מוגבל, אני לא זוכרת בדיוק, ואתה יכול להתנסות, אתה לא חייב לשים $500. איזה אתר? אתר של מחפה? זה אתר עצמו, למחפה. תוכלו לשלוח אז לינקים, כי זה לא... כן, אני אשלח שוב, ושלחתי קודם מעלה שוב. וזה נותן איזשהו קרדיט שאפשר להתנסות בעבודות קטנות ולראות עד כמה ענן הוא ידידותי? בדיוק. אוקיי. רק אני אעיר הערה קצרה, זה חנן ממחבה, אז קודם כל אתה יכול להתנסות בכל ענן שאתה רוצה, רק אתה צריך לשים כרטיס אשראי משלך כדי להתנסות. זה לא חינמי, זה חינמי, רק יש איזושהי ביטחון שיש כרטיס אשראי מאחורי זה. אבל אם אני רוצה דרך הזמנת רכש מתקציב, אני צריך $500 לשים לכל ענן. הזמנת רכש, $500. אם אתה, אני אסביר, אם התנסית סתם דוגמה, ב-AWS ופתחת, והחלטת שאתה רוצה להעביר את התקציב הזה ל-GCP או לאז'ור, אתה יכול לעשות את זה. באותם $500. מחבה לא מקבילה אותך, $500, אם החלטת שאתה רוצה לסגור את החשבון באחד מהעננים ולעבור לענן אחר, $500 יכולים לעבור אליך, ובמידה ותרצה לא להשתמש יותר בענן, תוכל לקבל את הכסף בחזרה. אז $500 בעצם למחבה, כי פעם קודם כששאלתי אמרו לי משהו אחר, אמרו לי שאני צריך... $500 מינימום פתיחת חשבון. זה למחבה, לא לכל אחד מהפלטפורמות. אני אסביר, אתה מייעד את זה ספציפית לאחד מהעננים, הכסף לא עובר לענן, הכסף הוא נבנה כבאג'ט בענן, ואחרי שהוא נבנה כבאג'ט, במידה והחלטת לסגור חשבון באחד מהעננים, אז אנחנו סוגרים את החשבון, אתה רוצה לקבל את הכסף בחזרה, אתה מקבל אותו בחזרה, אתה רוצה להתנסות בענן אחר, אתה אומר, תעביר בבקשה את הכסף הזה לענן, ספציפי אחר. הבנתי. אוקיי, תודה. תודה. בבקשה. יש טוטוריאלים? יש טוטוריאלים, יש פורטל שלם של Microsoft Learn, שיודע ללוות כל טכנולוגיה שתבחר, מהיכרות איתה ועד לימוש שלה. ואם יש משהו שתרצה איזשהו פרויקט להקים, אז אתה יכול גם ליצור איתנו קשר, ואנחנו נעזור ביחד אחרי שאתה יודע מה אתה רוצה בערך להריץ, לבנות את הפתרון. אפרת, רצית להגיד משהו על ההסכם של מחבה עם סלע, שנותן איזושהי אפשרות בסיסית להתחיל? איבדנו את אפרת. בכל מקרה, יש איזשהו הסכם שמאפשר לכם איזושהי התחלה ביחד עם סלע, אם אתם בוחרים מייקרוסופט, ורק אם אתם רוצים להיכנס פנימה ולעשות יותר דברים. אפרת? לציין רק שהשירות שנתניאל מציע זה באמת חלק מהסכם מחבה. אז השירות הבסיסי של פתיחת החשבון ואפיון זה חלק מההסכם, וסלע נותנת ללא עלות. כמובן שאם רוצים משהו מתקדם יותר, אז זה כבר זה יהיה בשעות עבודה מול סלע. שאלות נוספות. טוב, יופי. בדיוק בזמן. אתם תשלחו רק פרטים במיילים, כי בזה של גוגל לא היו כל כך פרטים אחר כך. זה אני ניסיתי ולא הצלחתי לקדם את זה, גם עקב חוסר פרטים וקושי ברכש הפנימי פה אצלנו באוניברסיטה. כמה שיש יותר פרטים, זה לא כזה קל, לכם זה נורא קל, לנו כחוקרים זה קשה, רק לפתוח הזמנות רכש אצלנו זה קשה, אז
ככל שתקלו עלינו, אנחנו רוצים רק זה קשה לנו מבחינת מפרטים, ויש פה הרבה בירוקרטיה שכוללת המון גורמים, אז כמה שתהיה יותר פרטים, זה יקל עלינו כחוקרים. אמיר, הדבר הכי קל זה אם אתה רוצה להתנסות ולפתוח חשבון דרך מחבה, זה פשוט להיכנס לאתר של מחבה, לחוץ על הלינק שמאפשר לך לפתוח חשבון, ולהתנסות עם ה-500 דולר הראשונים. באיזה טענה שתבחר, כמובן. אני אשלח, אמיר, אתה מוזמן לשלוח לי מייל, אני שלחתי לכולם את הסיכום של המפגש עם גוגל, ואני אשלח לכולם גם את הסיכום עם המפגש הזה, אבל בגלל שאני שולחת ב-BCC, זה לפעמים נופל בג'אנק מייל, אז א', תציצו בג'אנק מייל, תשלחו לי אימייל, אני אשלח לכם אם במענה אישי, אין שום בעיה, בשמחה רבה. יופי. טוב. תודה. אז אם אין עוד איזה שאלות, יש פה כמה שאלות ב-Q&A. כן. האם פסיגו מתאים לחוקרים מאורגנים שעוד לא עשו הזמנה? לא כל כך הבנתי את השאלה, אבל pay as you go זה subscription שמתאים לך לפי ה-pay as you go. אתה משלם לפי הצריכה שלך, יכול להיות שתתחלת בקטן ואתה רוצה לשלם בקטן, אז זה יכול להתאים לך. זה בכל מקרה pay as you go, פשוט שמים איזשהו תקציב כדי שלא נצטרך להתנהל לחשבונית מול כל שקל, זה הכל. כן, אבל אולי מילה על זה, כי יש pay as you go ויש pay as you go, כלומר, אם אני בא ומראה מכונה וירטואלית בענן, אז למכונה וירטואלית בענן יש לה מחיר פיקס, עלות X לחודש, וכל עוד היא למעלה, נגיד היא הייתה רק מחצית מהזמן מהחודש, אז אני יודע שאני משלם מחצית מהמחיר. כשאנחנו מדברים על OpenAI pay as you go, ואולי השאלה הייתה בהקשר הזה, אז פה אנחנו נמדדים לא לפי כמה זמן השירות, כי פה אנחנו מדברים על שירות שהוא שירות מנועל, זה לא IaaS, זה יותר קרוב לפס, ואז למעשה אני לפי השימוש בשירות, איך השירות נמדד, וגם על זה הייתה שאלה, הוא נמדד בטוקנים, טוקנים, אם השאלה היא בעברית, אז אם טוקנים, זה נגזר מאורך הפרומט, מאורך התווים, כמות התווים. אז אם יש לי פרומט בעברית, אז בערך כמות התווים משוות ערך לכמות הטוקנים. זה נקודה חשובה מאוד, אני רק יוסיף לך שקט שזה, זה לפי הצריכה של הטוקנים ולא לפי המנוי של ה-20 דולר, שצריך שלם בחודש, כמו שאנחנו מכירים מ-OpenAI. נקודה מאוד חשובה. נכון. אז לפי כמות הטוקנים שאני שולח בפרומט שלי, ולפי כמות הטוקנים שאני מקבל בקומפלישן, ככה נגזר העלות ב-pay as you go. אפשר לראות, אני ראיתי שסימונה שלך קישור לעלות פר 1,000 טוקנים, אז אפשר לעשות, כל עוד עושים ניסיונות ומשחקים, אז העלויות הן מאוד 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 נמוכות של דולרים בודדים. וגם, אני לא זוכרת מי זה היה מכם, שקד או בני, אמרו לי, תבקשו בפרום תמיד שהתשובה תהיה קצרה, זה חוסך חצי. נכון. עוד שאלה שעלתה, שהיא גם מאוד חשובה, זה איך אני מוודא שאופן-AI לא עכשיו יצירתי, או במילים יותר בוטות, לא ממציא לי דברים. אז אפשר לבוא ולהגדיר כמו שיובל הראה שמגדירים סיסטם מסאג שהוא למעשה מלווה אותי לכל אורך הצ'אט, אפשר גם להגדיר כל מיני פרמטרים, כמו טמפרצ'ור ופרובביליטי. טמפרצ'ור זה מדד היצירתיות, ופרובביליטי זה עד כמה אני רוצה שאני אהיה מדויק בתשובות שלי. פרובביליטי של אחד, זה אומר שהוא עונה אך ורק אם התשובה היא מדויקת, ושהוא בטוח בפרובביליטי של אחד, שהתשובה היא נכונה. פרובביליטי זה אפס, אני נותן לו להיות יצירתי, ונותן לו גם להמציא דברים. אם אני רוצה שהוא ימציא לי תסריטים, או יכתוב לי עכשיו איזשהו סרט או חמשיר, אז יכול להיות שדווקא להיות יצירתי זה יותר טוב, תלוי כל אחד ב-use case שלי. אז זה עוד שאלה חשובה שהייתה.
שואלים פה אם יש מחיר נוסף ליצירת API, כמו שהראיתם מקודם. צריך להבין מה זה הראיתם מקודם, כי הראינו כמה דברים. לא, אתם הראיתם שימוש ב-API, אני חושבת שזה זה. לצורך העניין, באז'ור OpenAI. אני חושב שהכוונה הייתה כשעשיתי דיפלוי של הפרומפט פלואו. יוכל להסביר רגע על התמחור של פרומפט פלואו? אז זה הופך להיות endpoint באז'ור ML, וזה בעצם הופך להיות איזשהו web app שיושב תחת שירות שנקרא Azure Machine Learning. אני לא זוכר את העלות המדויקת, אבל יש שם איזושהי עלות, כי בעצם זה איזשהו משאב שנמצא באוויר 24 כפול 7, יש שם איזושהי עלות מסוימת, אני לא זוכר אותה בעל פה. אבל אם אנחנו מדברים על צריכה של OpenAI כ-API, אז זה לא באמת משנה אם אני צורך את זה דרך הסטודיו, צורך את זה כ-API, אז כי הייתה גם שאלה, אני עכשיו רוצה לצרוך את ה-API מתוך הקוד שלי ב-VS Code. אז הצריכה היא כמו, היא צריכה רגילה של OpenAI לפי המודל של PayZigo, טוקנים, בדיוק. מתכוון דרך הדיפלוי, מעולה. כן, ברגע שיש לנו אפליקציה שארזנו ואנחנו מרחים אותה, אז אנחנו מסתכלים על האירוח של האפליקציה, ברגע שזה שימוש נטו מול הטכנולוגיה, כמו Azure OpenAI, זה נטו לפי הצריכה של אותה טכנולוגיה, במקרה שלנו טוקנים. מעולה. שאלות נוספות מה-Q&A משהו? היה משהו מעניין? הטוקנים זה גם בשאלה וגם בתשובה, אני רואה עכשיו פה. אוקיי. טוב, וואו, תודה רבה לכולם. תודה רבה. ביי ביי, תודה. אנחנו זמנים, אם רוצים גם זה, אנחנו נשלח סימון את הפרטים, נכון? בסיכום. כן. תכינו את הסיכום שלכם ונפיץ, יופי, להתראות. ביי ביי. תודה רבה.